משנת 2005 פעלה מדינת ישראל כדי להתקבל ל-OECD, הארגון הבינלאומי לשיתוף פעולה ופיתוח כלכלי, הנחשב לארגון הכלכלי היוקרתי בעולם. ישראל נדחתה שוב ושוב, בין השאר בטענה שהממשלה מפלה לרעה את החברה הערבית. לא הייתה ברירה, כדי להתקבל לארגון הנחשק, היה על המדינה להשקיע מעט במיעוט המודחק. נצרת ידועה לרוב הישראלים כאטרקציה תיירותית ומקום לתפוס פלאפל טוב. אבל בשנים האחרונות העיר אימצה זהות חדשה, עמק הסיליקון של החברה הערבית. סטארט-אפים בתחום המחשוב והאלקטרוניקה קמו בעיר ויצרו עבור צעירים מקומיים לראשונה אופק כלכלי קרוב לבית. בחרתי לעבוד בהייטק מתוך רצון להתקדם בקריירה, רצון בשכר טוב. הנוחיות להיות ליד הבית, זה מה שגרם לי לעבוד פה, לבחור את החברה הזו. חברה קטנה, אבל היא חברה שהיא מתפתחת, שהיא בונה עצמה בזכות עצמה. נור אינה היחידה. על פי נתונים של ארגון צופן, הפועל לשילוב ערבים בתעשיית ההייטק, כ-300 משרות אוישו בחברה הערבית מאז 2007, ו-25 חברות ישראליות ובינלאומיות העבירו פרויקטים ליישום בנצרת. ויש עוד רבים בדרך. הפארק אמור ליצור מעבר ל-600 מקומות עבודה. הפארק הזה לא יבוא ויפתור את כל בעייתו של המגזר הערבי בתחום התעסוקה, אבל יהיה קטליזטור ליצירת כיוון חדש, כיוון אחר. תנופת ההייטק בנצרת היא תוצאה של מדיניות ממשלתית שנועדה לצמצם פערים בין המיעוט הערבי לרוב היהודי. מהלך שנכפה על ישראל עקב רצונה להיות חלק מה-OECD, הארגון הבינלאומי לשיתוף פעולה ופיתוח כלכלי. חסמים מובנים בשוק העבודה כמו תחבורה ציבורית לקויה, היעדר מעונות יום ובעיקר אפליה על רקע גזעני, מנעו מערבים להשתלב בתעשייה הישראלית הכי משגשגת, ההייטק. המרכז, שהוא ברובו אוכלוסייה יהודית, שם יש יותר הצעות עבודה, וזה טבעי שאם בחור ערבי ממקום רחוק ירצה לעבוד שם, ויש להם בחורים יהודים שאין להם בעיה לעבור, גם מבחינת תרבות הם יותר קרובים, מובן שהם אולי ייתו לקבל את הבחור השני. המדינה יכלה לתמרץ מעסיקים יהודים לקלוט אנשי הייטק ערבים, אך במקום זאת בחרה לעודד את הקמתה של תעשיית הייטק מבודלת לחברה הערבית. בהחלט הכסף הממשלתי פה היה הסטארטר של כל הדבר הזה. חביב חזן, מנהל קרן און סיכון שהוקמה בעזרת השקעה ממשלתית בסך 80 מיליון שקל, ומשקיעה בסטארט-אפים הממוקמים בנצרת ובסביבה. יש תנופה של אנשים שצברו ניסיון בתחומי הייטק ובאים ומייסדים ופונים אלינו בקשר לסטארט-אפס במגזר הערבי. אנחנו רוצים להוכיח ולהראות שניתן לעשות השקעות במגזר הערבי שהן רווחיות ושהן יביאו תשואות למשקיעים, מתוך הכוונה של קבלי החלטות במשק הישראלי שהדבר נחוץ לטובת הכלכלה הישראלית קודם כל, וגם כדי לסגור את הפערים בין המגזר הערבי למגזר הכללי. במגזר הערבי ממוצע הכנסה הינה בין 4,000 ל-5,000. והדרך היחידה שצעירים ערבים יתחילו להרוויח קצת כסף זה רק לעבוד בחברת ההייטק. חתם זועבי הקים את חברת NCS, המעסיקה את נור ותשעה מהנדסי תוכנה נוספים. 30% מהשכר של עובדי NCS ושל מהנדסי תוכנה בחברות הייטק ערביות אחרות ממומן במסגרת סל התמריצים הממשלתי. ברגע הזה זה מגדיל את הכנסות, זה משפיע על כל המשק במגזר הערבי ועל משק בכללותו, גם מסר כלכלי וגם מסר חברתי. דרישות ה-OECD גרמו לישראל להתחיל להשקיע במיעוט הגדול במדינה. בסצנת ההייטק, יותר מבכל תעשייה אחרת בחברה הערבית, מורגשת כעת אופטימיות זהירה. לחץ בינלאומי שהופעל על הממשלה הוביל לשינוי חברתי חיובי. אולי בכל זאת שווה להיות קשובים מעט יותר לקהילה הבינלאומית.